כן, בוקר טוב לכם. מאוד מאוד משמח אותי להיות איתכם שוב ולהמשיך במסע שלנו. אני חייבת להודות שהשיעור הזה היום התחיל במצוקה. תכף אני אספר לכם מה הטיבה של המצוקה, אבל אתם צריכים וצריכות להבין שבבסיס של מה שאנחנו נעשה היום נמצאת מצוקה אמיתית. אז אנחנו ממשיכים במסע שלנו שבא להתחקות אחרי התפתחות תפילות ישראל, אחרי התפתחות הסידורים והמחזורים, ומנהגי התפילה השונים, ואנחנו נמצאים על סיפה של המודרנה. בשבועות הקודמים דיברנו בעיקר על העולם המערב-אירופאי, ששם חלו בתקופה הזאת שינויים מאוד מאוד קיצוניים, בגלל האמנסיפציה של היהודים, וראינו שבגרמניה בעיקר, אבל לא רק בה, חלו ויכוחים מאוד מאוד עמוקים בין קבוצות של יהודים, לנוכח ההתחלנות, לנוכח העובדה שהרבה אנשים עזבו את היהדות, לנוכח העובדה שכבר לא צריך להיות חלק מקהילה יהודית כדי להיות יהודי, וכך קמה לה התנועה הרפורמית, וכך קמה לה התנועה האורתודוקסית כתנועה אידיאולוגית, וגם במידה מסוימת החרדיות, וראינו גם את ניצני ההתחלה של מה שנקרא היהדות הקונסרבטיבית, אבל היינו כל הזמן בתוך מערב אירופה. עכשיו, כל הזמן שאלתם אותי בצ'אט וגם אחרי השיעור, מה קרה בתקופה הזאת בעולם המזרחי, בעולם של היהודים שהיו תחת האסלאם, בעולם של יהדות ספרד, שהיהדות הספרדית והיהדות המזרחית. ואמרתי, טוב, נדבר על זה בפעם הבאה. חשבתי שזה יהיה מאוד קל, אבל הנה המצוקה. ניסיתי למצוא חומרים על התפילה הספרדית והתפילה המזרחית, בראשית העת החדשה, כלומר במאה ה-19, ופשוט לא מצאתי. חשבתי שזה אולי הכישורים הביבליוגרפיים המאותגרים שלי, ופניתי לכל חוקר וחוקרת שאני מכירה שעסקו בתחום הזה, ומסתבר שבאמת אין מחקר סדיר של התפילה הספרדית, בטח לא בדומה למה שיש עם התפילה האשכנזית, בעיקר המערב אירופאית. אין כמעט תיעוד של הדברים האלה. וידידי, דוקטור ניסים לאון, שעוסק בחרדיות החרדיות המזרחית במדינת ישראל, אמר לי שהחוקרים שמתעסקים בתפילה הספרדית והמזרחית, בעצם דילגו על השלב של איסוף המנהגים, של תיעוד המנהגים השונים, של תיעוד הנוסחים השונים, הישר אל תוך העולם של השיח הפוסט-קולוניאלי ושיח הזהויות מצד אחד, ותיעוד העולם של הפיוט מהצד השני. אבל תיעוד של התפילה אין לנו כל כך, וזה באמת נורא נורא מצער. מה שכן אפשר לומר באופן יחסית, הייתי אומרת גורף, זה שאין לנו את המהפכות הקשות והכועסות שאנחנו מוצאים במערב אירופה. בעולם הספרדי אנחנו מוצאים משהו שהוא התפתחות, הייתי אומרת, בסך הכל יותר אורגנית. אני לא מנסה לעשות כאן אידיאליזציה של המצב, אבל התפתחות שהיא קצת יותר אורגנית. וכדי להבין מה קרה בעולם הספרדי והמזרחי, אולי נלך רגע צעד אחד אחורה, אנחנו כן התעסקנו עם זה בגלגול הקודם של הקורס שלנו, לפני שהתחלנו עם 929, אבל אולי נעשה איזושהי חזרה מאוד מאוד קצרה של ההתפתחות של הנוסחים הספרדיים, כמו שאנחנו מכירים אותם. הייתי קוראת לזה, אם אני אשתמש בשמו של המשורר המנוח יהודה עמיחי, פתוח, סגור, פתוח. אם כן, הנוסחים הספרדים, או מה שנקרא הנוסח הספרדי, התחיל כחזה דווקא כשהיהודים יצאו מספרד. כשהיהודים היו בתוך ספרד עדיין, עד גירוש ספרד, אנחנו מוצאים גיוון מסוים בסדרי התפילה שלהם. לא דברים מאוד מאוד דרמטיים ומאוד מאוד קיצוניים, אבל היה איזשהו גיוון. אז אנחנו רואים את הנוסח הקטלני והנוסח הברצלוני, שלא ברור אם ברצלונה וקטלוניה זה שני דברים נפרדים, או שזה פשוט ציון המקום, ואנחנו רואים את הנוסח הקסטילי, ובגרנדה היה נוסח משלו. אבל כאשר היהודים יצאו מספרד, או גורשו מספרד למעשה, אז פתאום אנחנו רואים איזה מין גיבוש של נוסחי התפילה, וההבדלים פתאום נהיו פחות משמעותיים. והיהודים הספרדים הביאו איתם את נוסח התפילה שלהם לכל מקום שהם הגיעו אליו. והם הגיעו, וככה גם למשל המשפחה שלי, הצד הספרדי שלי, הגיעו מאחרי גירוש ספרד, נדדו ברחבי האימפריה העות'מאנית, כן, בטורקיה, במרוקו, ואחר כך הגיעו גם לאיטליה,
בכל מקום שהיהודים הספרדים הלכו, הם הביאו איתם את הנוסח שלהם, ויש לנו גם תיעוד של לפעמים ויכוח ולפעמים עימותים עם הקהילות המקומיות, למשל בצפון אפריקה, שהיהודים שם כבר היה להם נוסח תפילה, היה להם את הנוסח מה שנקרא המוסטרבי, כן, היהודים דוברי הערבית המקומיים, היו להם נוסחי התפילה שלהם, ופתאום באו היהודים הספרדים ובאיזשהו מקום השליטו את, את תפילתם באשר הם הלכו, במידה רבה כי הם באמת היו, הם היו קהילה מאוד מאוד חזקה, עם המון המון ביטחון עצמי, מאוד משכילים, ולאן שהם לא הלכו, הם הביאו איתם את נוסחי התפילה שלהם, ולמעשה, אם נסתכל על זה, כעבור זמן לא ארוך, לאורך כל האימפריה העות'מאנית, יש לנו שימוש בתפילה הספרדית, עם כמה כיסים קטנים ששמרו על מה שנקרא הנוסח רומניות, רומניות עם טט, או הנוסח הביזנטי, שלמעשה עד ימינו, בימינו הוא כבר לא כל כך קיים. אחרי השואה הוא כבר לא כל כך קיים. וכלומר, אפשר לדבר על איזשהו תהליך של הספרדות של הקהילות המקומיות, ויש לנו עדויות מעניינות שבאות ואומרות, הקהילות המקומיות באו וקיבלו את הנוסח הספרדי, כי הוא הנוסח היפה והמקובל, במידה רבה גם הפיוטים של תור הזהב הספרדים משכו את הלב של הקהילות המקומיות, וכך קרה הדבר. כמובן, בכל קהילה וקהילה היה סיפור שלה, איך הנוסחים התקבלו ואיך הנוסחים התאזרחו, אבל בגדול זה העניין. ולכן זה באמת מאוד מאוד מעניין למה אין תיעוד של הדבר הזה, כן? מעניין לציין שהנוסח, התחושה שחלק מהחוקרים מתארים כתחושה של עליונות אולי מסוימת, של היהודים הספרדים כלפי הקהילות המקומיות שבתוכם הם התיישבו, ואני לא מדברת רק על העולם העות'מאני, אני מדברת גם על העולם החדש, כן, צאצאי המגורשים שחלקם חזרו ליהדות, הגיעו לברזיל, הגיעו לארצות אחרות באמריקה, באמריקה הלטינית, חשו באיזשהו מקום לא רק עליונות תרבותית, אלא גם, ככה זה אולי גם נתפס על ידי הקהילה הלא יהודית. טבורי, פרופסור יוסף טבורי, מורה שלי, טוען שגם המקומיים הבינו או קלטו או קיבלו את העדיפות של הנוסח הספרדי ואימצו אותו, ואז בא הדפוס, וכבר ציינו שהדפוס הייתה לו השפעה מאוד מאוד חזקה, תחשבו לעצמכם אם אתם חושבים שהיא בעיקר טובה או בעיקר לא, זה כנראה תלוי בטמפרמנט הרוחני שלכם, זה אין כאן תשובה של נכון או לא נכון, אבל באו הדפוסים ובעצם קיבעו הרבה מאוד מאוד מעניינים שהיו עד אז פלואידים, כן? כי אם אני מעתיקה סדר תפילות, אז אני יכולה להוסיף את המנהג שאני מכירה מבית אבא אמא, או מבית הרב המקומי, או להוסיף עוד איזושהי תחינה, או איזושהי פיוד, או כמה פסוקים, אבל כשבא הדפוס, אז אנחנו ככה מאחדים את כל התפילה, ויש לנו כאן משהו שהוא הרבה יותר סולידי מצד אחד, והרבה יותר מקבע מצד שני. וזה בעצם סיפור התפילה שהתחיל ממשהו יחסית פתוח, התפילה הספרדית, התחיל ממשהו יחסית פתוח כשהיהודים עדיין היו בספרד, הפך למשהו קצת יותר מגובש כשהיהודים נדדו לארצות מושבם החדשות, כשהגיעו לארץ ישראל, וזה אנחנו עדיין לא מדברים על הציונות ועל המאה ה-20, אבל כשהגיעו לישראל אנחנו רואים עוד איזשהו תהליך של התאחדות של הנוסחים, כי עד אז היינו יכולים לחלק את עדות המזרח לשלוש קבוצות עיקריות, יש לנו את בבל, שהיום נדבר עליה קצת יותר, בראש ובראשונה בגדד, יש לנו את ארם צובה, כלומר חלב, שבסוריה, ויש לנו את החטיבה המערבית, שזה ג'רבה, קושטה, פז ומכנס. בנוסף, צריך לדבר על התפילה של יהודי מצרים, צריך לדבר על התפילה בתימן, שזה סיפור אחר לגמרי, שהערכנו עליו בהזדמנות אחרת. אז כשהקהילות השונות הגיעו לארץ ישראל, פתאום הייתה עוד איזשהו ממד של האחדה, ורצו להכניס אותם לאיזושהי קופסה, כן? והרב שלמה קטל, שהוציא את סידורי רינת ישראל, הוציא גם רינת ישראל נוסח עדות המזרח, ובזה הוא הלך לפי אחד מנוסחי עדות המזרח, אבל זה נקרא עדות המזרח. במילים אחרות, בעשורים הראשונים של מדינת ישראל, היה נראה ש...
אנחנו ממש חוזרים לנוסחים המאוד מאוד מקובעים. יש לנו נוסח אשכנזי, יש לנו נוסח ספרדי מזרחי, ויש לנו את מה שנקרא ספרד, שזה הנוסח האשכנזי של מזרח אירופה, של החסידים, עם כמה השפעות ספרדיות. בעשורים האחרונים אנחנו רואים לעומת זאת תופעה הפוכה, וזה הפתוח סגור פתוח, יחד עם שיח הזהויות והרצון באמת לחזור למנהג קדמוננו, קבוצות רבות בתוך היהדות הספרדית ולא רק בה, מבקשות לחזור למנהגים שהיו מקובלים בעדה הספציפית קודם לכן. כלומר, לא לחשוב על איזשהו פן ספרדיות, אלא מהי תפילתם של יהודי ג'רבה, מהי תפילתם של יהודי לוב, וככה לכוונן יותר לתפילות היותר עדתיות מקומיות. ושוב המצוקה שהתחלתי בה, אז באמת יש מעט יחסית חומר על הנושא הזה, וזה דבר שאותי לפחות די מצער, אם כי אם נחשוב על זה, זה לא משהו שהוא לגמרי בלתי מובן. אם תעמדו רגע על המשבצת הזאת של שנת 1939, אנחנו ערב השואה. ערב השואה, העולם היהודי היה מורכב מ-90% של יהודים ממוצא אירופאי או אשכנזי. רק 10% היו יהודים ספרדים או מזרחיים. כמובן שאחרי השואה מערך הכוחות הזה השתנה. לפי פרופסור דלה פרגולה מהאוניברסיטה העברית, כיום, אם אני לא טועה, הוא טוען ש-70% או 80% מהיהודים בעולם הם עדיין אשכנזים. אבל במדינת ישראל יש לנו מצב אחר של הייתי אומרת, כמעט שוויון בין אשכנזים וספרדים, ובין משפחות רבות שהן מאוד מאוד מעורבות בתוכם. וכותב לנו כאן דוד קסנר, בעשורים האחרונים, ראינו גם את נוסח התפילה האתיופית, שאני מאוד מאוד רוצה שנקדיש גם לה דיבור. כאן אנחנו מדברים על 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 ענף לגמרי אחר מהעץ שאנחנו מדברים עליו, מדברות עליו, כי כאן אנחנו מדברים על תפילה שהיא בשפת הגאז, שהיא באמת באה ממקור קצת אחר מאשר שאר תפילות העדות, שבינינו ההבדלים בין הנוסח האשכנזי המערבי והאשכנזי המזרחי ובין שניהם ובין הנוסח הספרדי, זה הבדלים קטנים יחסית. הנוסח של עדת בית הישראל, הנוסח האתיופי, באמת מייצג מסורת אחרת. כך שמה למדנו מזה? אני חושבת שאני לפחות למדתי מהעניין הזה, למדתי שיעור מעניין, שכשחוקרים באים לחקור דברים, הם קודם כל באים לחקור את עצמם. ואם 90% מיהודי העולם עד השואה היו ממוצא אשכנזי, אז הם באו לחקור את המוצא שלהם. וכיום, כיוון שהטרנד המחקרי הוא פחות באמת לתעד מנהגים, לתעד מסורות, אלא יותר באמת השיח הפוסט-קולוניאלי, והשיח הזהויות, אז החוקרים המזרחים שקמו לנו, הולכים ישר לדבר הזה, ומי ייתן, אני כל כך מקווה ומצפה ומייחלת, שיהיה לנו גם מחקר יותר סולידי על נוסחי התפילה הספרדים והמזרחיים, מה שאין כן כיום. מה שרציתי לעשות היום זה באמת קצת להרחיב את הדיבור, בעיקר על דמות אחת, ששיחקה תפקיד מאוד מאוד חשוב בתקופה הזאת שאנחנו מדברים ומדברות עליה, כלומר, המאה ה-19 ותחילת המאה ה-20, וזה הרב יוסף חיים, או כמו שהוא מכונה, הבן איש חי, שהוא היה רב נולד ונפטר בעיראק, בבגדד, ובאמת אחת הדמויות המשפיעות ביותר, לא רק על היהדות העיראקית, אלא בכלל על היהדות של כל האימפריה העות'מאנית, ומעבר לה, ובואו נקדיש לו כמה מילים. אז הרב יוסף חיים היה התלמיד המובהק של ראש הישיבה שנקרא בית זילחה, הרב שלו נקרא הרב עבדאללה סומך, והוא היה דמות מאוד רבת אנפין. אני מסתמכת כאן על מאמר שכתבה פרופסור חביב עבדאיה, כי הוא פעל בתחומים רבים מאוד, הוא עסק בהלכה, הוא עסק בקבלה, הוא עסק בדרשנות, הוא עסק בתפילה, הוא חיבר פיוטים, הוא חיבר ספרי דרשנות ומוסר, הוא חיבר ספרי פרשנות למקרא, הספר הגדול שלו, שעל שמו הוא קרוי, הבן איש חי, הוא ספר של דרשות על פרשות השבוע, הוא חיבר פרשנות למשנה ולתלמודים, הוא עסק בחיבור של משלים ומעשיות, גם בעברית וגם בערבית יהודית, ו...
ובמקביל לידענות הרבה שלו, הוא שימש מנהיג לקהילה שאותה הוא הנחה. הפסיקה שלו בדרך כלל מתאימה לפסיקה של השולחן ערוך, כלומר הפסיקה הספרדית, הדרך המלך של הפסיקה הספרדית, אבל במקרים רבים הוא חתך להחמרות בדרך כלל על פי המקובלים, בעיקר קבלת הארי וקבלת הרשש, כן, ששיקף את תורתו של הארי, רבי שלום שרעבי. מעניין לציין שהבן איש חי, כן, רבי יוסף חיים, התייחס הרבה מאוד לעניינים של נשים, הוא התייחס לחינוך של נשים, הוא התייחס ללימוד של נשים, שזה דווקא משהו שמאוד מאוד מצא חן בעיניי, יש לו ספר שלם שעוסק בעניין הזה, חוקי נשים, שלצערי לא הצלחתי לשים עליו את היד, לא מצאתי אותו בספריות שאני קשורה אליהם, אבל הוא התעסק באמת גם בעניין של תפילה אצל נשים, וזה דבר ששימח אותי. מתוך סיפורים רבים שיש על חייו, רציתי לשתף אתכם בסיפור אחד, שמאוד נגע לליבי, בעצם בשני סיפורים. בסיפור אחד, שכותבים המקדימים לספר שלו, בן איש חי, כשהילד כאן, בגיל 7, הוא נפל לבאר של מים, וכשהוא היה בבאר, ממש יוסף בבאר, יוסף הצדיק בבאר, ממש סיפור דומה, הוא נדר נדר שכשהוא יצא, הוא יקדיש את חייו לתלמוד תורה, וכך באמת היה. זה הסיפור אחד, והסיפור השני מתחיל דווקא בגוון קצת פחות משמח, אבל הוא מסתיים במשהו שלי לפחות מאוד מאוד נגע לליבי. מספרים על משבר שהיה גם אישי וגם כלכלי בחייו של הבן איש חי, בשנת 1879, וכאן אני מצטטת מאמר של אבירם צורף. בשנת 1879 הייתה בצורת בעיראק, והאימפריה, כן, חוקי האימפריה היו שלא אסור לייצא את התבואה מחוץ לאימפריה, כדי לשמור על המחירים יחסית נמוכים. עכשיו, הרב יוסף היה נציג של החברה של ססון, שהוא ניסה למצוא דרך להוציא כן את התבואה מחוץ לתחומי האימפריה, כדי למקסם את הרווחים. הוא היה נציג של החברה, וזה היה התפקיד שלו. ומספרים שהעניים בקהילה מאוד מאוד כעסו על הדבר הזה, כי בעצם הם היו הנפגעים העיקריים של מצב כזה שהתבואה תצא מהמקומיות שלה לעולם הגדול, הם היו הנפגעים העיקריים, ומספרים שהייתה דרשה אחת שלו שפשוט אנשים התפרצו וצעקו לו נאה דורש ולא נאה מקיים, וכתוצאה מכך, כותב לנו צורף, הבן איש חי גזר על עצמו הסתגרות של 7 שנים, אני ממש, לא יודעת, זה קשה לי לדמיין, כן? דבר כזה שאדם ממש לוקח על עצמו התנזרות מחיי ציבור, כן? אנחנו מדברים על רב, שאדם שהיה מאוד מאוד מקובל בציבור, הוא לא דרש במשך 7 שנים, הוא לא לימד במשך 7 שנים, הוא היה ספון בביתו, והוא עשה תיקון על פי ספר הקנה, ממש הוא עשה תיקון לעצמו, ומספר לנו צורף שכשהוא סיים את אותם 7 שנים, הכתיבה שלו גם השתנתה בהתאם, והוא היה הרבה יותר, הוא גילה הרבה יותר ביקורתיות כלפי עשירים, וכלפי מצב של פגיעה בעניים. אז בעיניי זה שיעור חשוב על מנהיג שלקח על עצמו לעשות תשובה, כשהוא עצמו גילה שהוא לא עשה כראוי. שרי, כן, בבקשה. זה נשמע כמו שהוא ממש מזדהה עם הדמות המקראית של יוסף. כי הרי יוסף גם השביר תבואה, ואחרי שכל כך כעסו עליו, גם התיקון של 7 שנים מזכיר את 7 השנים רעות, שאחר כך, כאילו, הן רעות, בסיפור של יוסף זה קודם טוב ואחר כך רע, אבל כאילו, 7 השנים האלה מזכירות מאוד את סיפור יוסף. מדהים. אני ממש לא עליתי על זה עד הרגע הזה, ואני חושבת שגם צורף לא כותב על זה, אז... אבל את אמרת שהוא כבר היה כמו יוסף עם הנפילה לבור. אז יש המשך, ואנשים לא רק ביהדות, לוקחים דמויות מופת מהעבר, וחיים את החיים שלהם על פיהם. זה לא סתם דבר שאומרים אותו, זה ממש משהו עמוק בתוך הישות שלהם. אז ממש תודה רבה על התרומה הזאת, זה באמת, באמת מעניין, ושוב, אני
לא, מה שאני ציטטתי כאן זה רק מתוך המאמר של צורף, אני לא קראתי חומר על הדבר הזה, ואם למישהו יש מה להשאיר אותנו, אני אשמח. מישהו כאן כותב לי בפרטי, אני לא אעשה לו אאוטינג, לצערנו הבדלים קטנים ומחלוקות הופכים למלחמות גדולות, בעניין של נוסח התפילה, וכבר עמדנו על זה, על ויצמח פורקנה ויקרב משיחי, ועל מאבקים ממש שלפעמים הגיעו להתגוששויות ממש, אבל זה כמובן תלוי בפרספקטיבה, כי אפשר גם לבוא ולומר, זה דבר שהוא מאוד מאוד משמח, שיש נוסחים רבים, שכל עדה וכל קבוצה יש לה את הדרך שבה היא פונה אל הקדוש ברוך הוא. בכל מקרה, בחיפושים ובשיטוטים שלי, אני הגעתי לכמה אנשים מאוד מאוד מעניינים, שעזרו לי למצוא חומרים, ואחד מהם, בעצם זה שני אחים, ממשפחת סקה, ואני רוצה להביא לכם כאן טקסט שאמר אברהם סקה, שהוא בכלל משקף את הנוסח של ארם צובה, שלח לי על ספר שכתב אותו הבן איש חי, שנקרא תיקון תפילות, אני אשתף אותו כאן, אני מקווה שאתם יכולים לראות, יש כאן את ההקדמה לספר תיקון תפילה, סליחה, וכותב לנו כאן המחבר, אני לא יודעת אם אתם יכולים לראות את זה כל כך טוב, אני אנסה להקריא, יגל יעקב, ישמח ישראל, בהיגלות נגלות אור יקרות, הקבלה האמיתית אשר קיבל צדיק יסוד עולם, מורנו ורבנו הארי, זיעה, כן, כלומר זכותו יגן עלינו, אמן, מפי אליהו זכור לטוב, והגם, כי לאו כל מוח הסבילדה, לא כל מוח יכול לקלוט, לסבול את זה, ולאו כל אדם זוכה להירד לעומקה ולהבין הסתריה, כן, אף על פי שלא כל אחד יכול לקלוט את זה, אני אבוא, אומר הבן איש חי, ואקבץ לכם עניינים עקרוניים שקשורים לתפילה, ואני ממשיכה כאן, ועל כן לזכות את הרבים, עשיתי קובץ של ברכה, וקראתיו תיקון תפילה, והוא מלוקט ומקובץ מספר הכוונות של רבנו הארי זיעה, ומסידור רבנו הרשע, שכבר הזכרנו אותו כן, רבי שלום שרעבי, שהוא בעצם אולי סידור מרכזי על פי נוסח הארי, והדברים הנאמרים פה בסתם המה מספר הכוונות של רבנו זיעה. ואז הוא נותן עצה, שאני מאוד מצא חן מנה, הוא נתן עצה לקוראים של הספר הזה, והנה כי כן, העצה הייעוצה על כל איש ישראל, שירשום על הגיליון בסידור התפילה שלו, כל ההנהגות והתיקונים הנמצאים פה, כדי שתהיה לו למזכרת תמיד, והשם ברחמיו לא ימנע טוב להולכים בתמים, ויעזרנו על דבר כבוד שמו, אמן כן יהי רצון. ומתוך הספר הזה, ששלח לי גם מר סקה, הוא שלח לי ממש את הנוסח שלו, רציתי להראות לכם משהו אחד, שמראה לי דווקא על מגע בין הדתי, או היכרות של הבן איש חי, עם מנהג שהוא בעצם מנהג אשכנזי. והמנהג שמדובר בו כאן, הוא מנהג התשליך, כן? אנחנו התחלנו בשבת האחרונה את שבע השבועות של הנחמה, שיובילו אותנו לראש השנה, זה החג הבא שיש לנו בלוח השנה, אז חשבתי שיכול להיות מעניין להביא את הדבר הזה, שבעצם הבן איש חי מייבא כאן את המנהג האשכנזי, ונותן לו תבלין מקומי. גם המנהג שנהגו לילך ביום ראשון דראש השנה, אחר תפילת המנחה, קודם שקיעת החמה, אצל הים הגדול או אצל מעיין, או באר מים חיים, תשימו לב, בפירושים האשכנזים בדרך כלל מדברים ללכת לנהר או לאגם, אבל בעולם בעיראק הזה, בעצם גם להם יש נהר גדול שם, אבל הוא מתיר ללכת גם למעיין או לבאר מים חיים, וקוראים אותו תשליך. הנה הוא מנהג יפה, ויותר טוב אם יהיה חוץ לעיר, ויעמוד על שפת הים, או על שפת הבאר או המעיין, ויקרא שם שלושה פסוקים של מי אל כמוך וכולי, ותאמר אותם בכוונה גדולה, מילה במילה, כמונה מרגליות, תראו זה תיאור נהדר, כמונה מרגליות, כדי שיהיו כל האותיות סדורים ומצוירים במחשבתך, כאשר תוציאם מפיך.
כלומר, מה שעושה כאן הבן איש חי, הוא פחות מדגיש לנו את החשיבות של מה בדיוק אומרים, ואיפה בדיוק הולכים. מה שחשוב לו זה באמת הכוונה שבתפילה. זה אחד הדברים שאנחנו נמצא שוב ושוב בדבריו של הבן איש חי, שחשובה מאוד מאוד הכוונה, הכוונות הספציפיות בתפילה. זה מה שבעצם קובע, וזה מה שיפתח שערי שמיים. ממש, תראו איזה תיאור יפה, כמונה מרגליות. להגיד אותם לאט, להגיד אותם בכוונה, להגיד אותם בתשומת לב, ממש, ולצייר את התמונות של המילים לנוכח עינינו, כאשר עושים את הדבר הזה. ושוב, זה מנהג, זה לא משהו שקשור בהלכה, זה לא דינים, זה איזשהו מנהג שהבן איש חי, ככל הנראה מכיר, אבל נותן לו תוקף כשהוא מביא אותו בספר שלו, תיקון תפילה. ואני רוצה לעבור יחד איתכם עכשיו לספר נוסף של הבן איש חי, שזה עוד יוסף חי, שרי, את רואה? גם השמות של הספרים שלו, הוא מכניס מתוך יוסף, מכניס מתוך חייו של יוסף, אורית, את כתבת לי כאן משהו, רואים? זה משהו שאני צריכה לדעת עליו, או שאנחנו בסדר? בסדר. אוקיי, 100%. אז אני מצטטת לנו כאן עוד עניין, שאני חושבת שידגיש לנו את החשיבות שמקנה הבן איש חי לעניין של הכוונה. הייתי אומרת שוב, זאת אמירה מאוד מאוד כללית ובמידה מסוימת שטחית, אבל אני חושבת שהיא נכונה, שבעולם של המקובלים הכוונה באה לחולל מעשה בעולם. אם אני באמת מתכוונת למילים, ואני מסכימה איתך מאוד שיש מובנים שונים למונח כוונה, ואצל חז"ל זה הרבה פעמים לא המובן שמקובל בשיח הדתי כיום, אבל כאן יש משהו בהתכוונות, בהיערכות המנטלית, באמירת הדברים, שמחוללת מעשה בעולם. ככה לפחות אנחנו נראה פה, שבאמצעות מילים שאנחנו חותכים ומוציאים מפינו, הן צריכות להביע מודעות לכך שאנחנו מבינים ומבינות מה אנחנו אומרים, ובאמצעות ההבנה הזאת אנחנו באים לחולל מעשה. כלומר, הכוונה היא לא איזה משהו שהוא מנטלי מנותק מאיזושהי פרקטיקה או עשייה ממש. אני משתפת, רק תגידו... עכשיו פתחת עוד ערוץ, אמרת מבינים, אמרת מבינים, ובכלל רבי יהודה אומר שיאמרו שמה בשפת הקודש, ואנשים, לא, הוא אומר בשפת הקודש, ורבנן אומרים בכל שפה, אז אם אני, שפת האם שלי יוונית, אני בכלל לא מבין מה אני אומר. אז באמת בנושא הזה, חנוך, אני האמת פחות רוצה להיכנס לתחום הזה, כי זה משהו שהערכנו עליו הרבה מאוד, על העניין של מה שאנחנו רואים במסכת סוטה, פרק זין, שמתיר לומר את קריאת שמע ואת ברכת המזון ותפילת העמידה בכל שפה שאדם יודע, יש ויכוח בלשון חזל, ואחר כך ראינו את הביטוי של הוויכוח הזה גם בעולם המודרני, שבאו המנהיגים הרפורמים ואמרו, לא יעזור שנדבר בעברית אם אנחנו לא מבינים, עדיף שנדבר בשפה שאנחנו כן מבינים, ובאו האורתודוקסים ואמרו להם, לא עשינו ככה לאורך כל הדורות, וזה לא דבר שמקובל עלינו, אבל אני לא רוצה להיכנס לדבר הזה, אנחנו נכנסים עכשיו, מה שמעניין אותנו, חנוך, כרגע זה באמת התפילה בעולמם של ההוגים והפוסקים הספרדים, ולקחנו כדוגמה את הבן איש חי, ואני רוצה להעלות דוגמה לעניין הזה, מתוך הדיון שלו, אני מקווה שאתם רואים את הטקסט. רואים. הדיון שלו בפרשת ויחי, הוא דן כאן, בספר שלו עוד יוסף חי, בעצם הוא עובר דרשות לפי פרשות השבוע, ובאופן די מסודר על פי התפילות השונות. וכאן, בתוך פרשת ויחי, הוא עוסק בתפילת הקדיש, ודרך המעבר על תפילת הקדיש, הוא מדבר על מענה האמן בקדיש, ואז, וכאן הוא בא לדבר על העניין של אמירת אמן. אז בואו נזכור רגע שאמירת אמן כתשובה לתפילה, מוציאה אדם ידי חובתו, לא כל אחד צריך להגיד את כל הברכות כולם, מספיק שעונים אמן, וזה בעצם מאשר את הברכה, המילה אמן גזורה מאותו שורש כמו המילה אמת,
אבל כאן אנחנו נראה שיש שתי פנים למילה אמן, והבן איש חי מצטט כאן את השלה, את השלה הקדוש, רבי ישעיהו הלוי הורוויץ, שמכונה שלה, שני לוחות הברית, על שם ספרו הגדול, הוא, עוד פעם, אנחנו רואים כאן מעבר בין עדות או בין תפוצות, השלה היה אחד ההוגים והפוסקים והמקובלים החשובים ביותר בעולם האשכנזי של המאה ה-17, והוא מצטט אותו ואחר כך מוסיף משלו. כתב וזו לשונו, וכוונת אמן יש פנים שונות, כמו שהברכות הן נחלקים. כמו שיש לנו סוגים שונים של ברכות, נכון? יש ברכות שהן משבחות את הקדוש ברוך הוא, ויש ברכות שמודות לקדוש ברוך הוא על דברים, ויש ברכות שמבקשות דברים, ברכות הבקשות. יש ברכות שונות, וגם האמן שאנחנו אומרים על כל אחת ואחת מהברכות, יש לה פנים שונות. כגון ברכת המצוות. כל מקום שהנוסח אשר גידשנו במצוותיו, שכוונת הברכות האלו הוא שאנו מברכים להשם יתברך על הטוב אשר גמלנו, שקידשנו במצוותיו הקדושים. כן? זאת אומרת, הברכות האלה, סוגת הברכות, ז'אנר הברכות, שאנחנו אומרים בעת או לקראת או עובר לעשיית מצווה, הם בעצם הוא מבין אותם, ודרך אגב יש על זה ויכוח, כן? אבל כאן הוא מבין אותם כברכות הודיה, אנחנו מודים לקדוש ברוך הוא על הטוב שהוא קידש אותנו במצוות האלה. אז, אתם רואים איפה אני קוראת בשורה הרביעית? אז העונה אמן צריך לכוון כנזכר על אמת השבח. השבח הברכה שבירך המברך, כלומר, ואני מאמין בזה. האמן על הברכה, על ברכות המצוות, היא, כן, אני מאמין בזה. ובאותו אופן, אחר ברכת השיר והשבח, וההודעה לא התברך, כגון, איזה, הברכות של השבח וההודעה והשיר, כגון ברכת אלוהי נשמה, שאנחנו אומרים במסגרת ברכות השחר, וכן ברוך שאמר והשתבח, שזה הברכות, הברכה שלפני ואחרי פסוקי דזמרה, וגאל ישראל וכולי, וכיוצא, יכוון העונה אמן פירושו, אמת היא הברכה וההודעה שברך והודעה מברך, על כל הטוב אשר גמלנו, ואני מודה ומאמין בזה. עד כאן כל האמן שאנחנו אמורים להגיד על ברכות של שבח, וברכות של הלל, וברכות של מצוות. ואז הוא מדבר על ברכות אחרות, אנחנו עדיין לא בבן איש חי, אנחנו עדיין בשלה. אמנם ברכות השאלות והבקשות והתחינות זה משהו אחר, כן? ואמן שאחר הקדיש, שהוא תפילה ובקשה ודומיהם, זה משהו אחר, והאמן שאנחנו אומרים צריך להיות אמן מסוג אחר, כן? כי הקדיש הוא גם כן תפילה שבה אנחנו מבקשים דברים שיהיו לעתיד לבוא, כן? יכוון העונה אמן, יהי רצון שיאמנו בקשות המברך והמבקש, ושכן יקים השם את דברו. כלומר, האמן של הבקשות האלה, של הבקשות והתחינות, וכל מה שמכוון לעתיד, המילה אמן, התיבה אמן, היא אותה תיבה, כמו בברכות האחרות, אבל המשמעות שלה היא אחרת. כאן אנחנו לא אומרים, כן, זה אמת מה שאמרנו, אלא אנחנו אומרים, אמן, הלוואי, כן? הלוואי שיתקיימו הדברים שיקים הקדוש ברוך הוא את דברו. והוא ממשיך ואומר, וברכות האמצעיות שבי"ח ברכות, כן? תפילת י"ח, תפילת 18, תפילת עמידה, מתחילה ומסיימת בברכות שהן לא בקשות. היא מתחילה בברכות שבח ומסיימת בברכות הודיה. אז מה אנחנו צריכים לעשות בברכות האמצעיות? יענה אמן לשני הכוונות, שאמת היא ההודעה והשבח, כן, אני מודה שזה אמת מה שאמרנו כאן, ושיאמנו דברי המבקש והמתפלל. הלוואי בבקשה תעשה שתתקיים בקשתי. ואי אפשר לשנות ולכוון אחרי ברכת השבח, כלומר שיהי רצון שיאמנו דברי המשבח, דהב עלי ככופר בעיקר. הוא כמסתפק חס וחלילה. אם מישהו עושה דבר כזה, זה כאילו שהוא כופר בעיקר. כי מה זאת אומרת? השבחים הם בו התברך שמו. וכן אם אומר
אחרי התפילות והבקשות והקדיש, שאמת היא התפילה. איך אני יכולה להגיד שזאת אמת? אני מבקשת שזה יתקיים, אני לא יכולה להגיד שזה אמת, זה לא משהו שהוא כבר קיים בעולם. אני מבקשת שכך זה יהיה, כי אז יהיה ככסיל בעיוולתו. ולכן צריך לשים לב, אומר לנו הבן איש חי בעקבות השלה, לשים לב היטב מה אומר השליח ציבור, ולהתכוון גם באמן שלי בהתאם. במילים אחרות, אני חושבת שיש כאן אמירה מאוד חזקה נגד איזושהי אוטומציה של התפילה. מי שאומר ברכה, אמן, ברכה, אמן, ברכה, אמן. לא, אני צריכה להבין בדיוק מה הברכה, והאמן שלי צריך להיות כאין הברכה. בא הבן איש חי ומוסיף על דבריו של השלה, ושוב, אני כאן הבאתי רק דוגמה אחת מתוך באמת הרבה מאוד דוגמאות שיש אצל הבן איש חי, גם לא נכנס אפילו לשאלות ותשובות שלו. והוא אומר, ואתה אוסיף לפרש המקומות, ואחזור ואשנה העזרה בהם. כי עניין זה יש בו צורך מאוד, והכלל העולה הוא כי בברכות השבח כוונת האמן היא אמת וכו', כאמור לאל, כמו שאמרנו. ובברכות המצוות שמברך אשר קידשנו במצוותיו וציוונו, יכוון באמת שהוא באמן שהוא רוצה לומר אמת. כלומר, שמאמין שכך הוא האמת שציוונו השם יתברך לעשות. כך כדי לקדשו במצוותיו. ובאמן אשר על ברכות הנהנים, גם כן. אני מאמין שהוא הבורא, והוא מעולל בכך, ואילו על תחינות ובקשות, בעצם כאן הוא מסכם לנו את מה שאמרנו קודם, יכוון באמן שהוא רוצה לומר כן יהי רצון. זה האמן של הלוואי, כן יהי רצון לעתיד. והוא אומר כאן, ואם יכוון באמן של ברכת השבח, שהוא רוצה לומר, כן יהי רצון, הרי זה כמחרף, חס וחלילה. ממש כמי שמחרף ומגדף, כמו שאמרו האחרונים ז"ל. אלא צריך לכוון בעניין הזה. אחר כך הוא אומר משהו מעניין. הוא אומר, יש ברכות, למשל, ברכת חונן הדעת, שהיא מורכבת מבחינת הז'אנר שלה. יש בה גם שבח וגם הודיה. אז מה אנחנו צריכים לעשות באמן שלנו? לאיזה מיני אמנים לכוון? אז הוא אומר כאן, ויש ברכה שיש בה שבח ובקשה, כמו ברכה של אתה חונן, יכוון באמן שלה בשתי משמעויות הנזכרים, כלומר, אמת שהוא חונן הדעת, וגם יהי רצון שיחננו בינה ודעה, באופן שצריך להיזהר בכל מקום שיענה אמן, שיכוון במשמעות של אמן כפי עניין הברכה שעונה עליה אמן. אז בשבילי זה היה, אני מוכרחה להודות, היה לי שיעור חדש, איך אנחנו צריכים לכוון בברכות שלנו, לא רק מה אנחנו אומרים ואומרות, אלא גם איזה סוג אמן מתאים לאיזו ברכה. ואני רואה שהם כותבים לי כאן, כיצד אוכל לומר אמן בקדיש בארמית, כשאינני דובר ומבין ארמית, אז זה באמת הערכנו מאוד את הדיבור בפעם הקודמת שנפגשנו לפני שבועיים, שבאמת זאת הייתה הטענה העיקרית של הרבנים הרפורמים בהמבורג, כשהם הקימו את בית הכנסת שלהם ב-1919, איך אני יכולה לכוון בברכות שלי, ואיך אני יכולה לכוון בתפילתי כשאני לא מבינה את הטקסט. זה לא מה שהבן איש חי מתייחס אליו כרגע. הייתי אומרת בזהירות מסוימת, ובלי להסתמך על הרבה מאוד ידע, שאני חושבת שבעולם הספרדי-מזרחי, הידיעה של העברית הייתה בגדול, שוב, כמובן לא בפרטים, הייתה בגדול יותר טובה. הכתיבה של הפוסקים הספרדים משקפת עברית יותר דקדוקית, ויותר תחבירית ויותר אידיומטית מאשר הרבה מהפוסקים האשכנזים. שוב, זו אמירה מאוד מאוד כללית. אז אם כן הבינו או לא הבינו, זה עניין אחר, אבל כמו שאתה רואה, כאן אין עיסוק בשאלה הזאת. אם כן, מה שאני לומדת כאן זה שהבן איש חי מצטט מתוך פוסקים שהתקיימו לפניו, גם מעולם הספרדי וגם מעולם האשכנזי, הוא מוסיף עליהם קומה משלו שמוסיפה איזושהי מורכבות לתפילה, שבעצם דורשת מאיתנו להבין מה שנאמר ולהתכוון בברכותינו על הדברים שנאמרים. אז עד כאן באמת איזושהי טעימה מאוד מאוד קטנה של הוגה ויוצר ופוסק ואיש הלכה ואיש קבלה ואיש תפילה, מאוד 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 חשוב, שאני מאוד מאוד מקווה שלא תרחק השעה שמישהו יתעסק בהגות התפילה שלו
בצורה יותר, יותר שיטתית ויותר ראויה לאדם בסדר גודל כמוהו. אבל זה משהו, דוגמית קטנה שרציתי להתאים אותנו היום מהעבודה שלו. עניין אחר, רק אם יש כאן עוד הערות או שאלות או בקשות שאלה קצרה. האם כן. בזרם האורתודוקסי, למשל זה שעוסקים כה רבות באיך מכוון, גם יש עיסוק ומחלוקת פתוחה, האם מותר לשנות את השפה? למשל, של הקדיש. התנית, לגבי הספרדים שהם ידעו עברית, אז אני לא יודע אם הם ידעו ארמית, והקדיש, אז בכלל, שאלה עקרונית, האם בימים אלה יש עיסוק בזרם האורתודוקסי בעניין שינוי המשפטים בארמית לעברית בתפילה? אז קודם כל, הייתי אומרת שאני חושבת שלא כל כך. אנחנו כן נראה בסידורים רבים שיוצאים לאור מחוץ לארץ, שיש תרגום של התפילה, לפעמים גם טרנסליטרציה של התפילה, כלומר, תעתיק באותיות לטיניות של התפילה. זה דבר, דרך אגב, שאנחנו פגשנו גם אצל גולי ספרד, שחלקם שבו ליהדות אחרי שהם היו אנוסים, ואנחנו רואים איזשהו רגש דתי מאוד מאוד חזק אצל האנשים האלה מצד אחד, ומצד שני, אנחנו רואים השכלה יחסית נמוכה, אנחנו הרבה פעמים נראה סידורים שהם בעברית, אבל באותיות לטיניות, כדי שיהיה להם יותר קל לקרוא. מה קורה בתוך האורתודוקסיה היום? לפי דעתי, פחות מתעסקים בתרגום של התפילה כשפת התפילה, אבל התרגום נמצא הרבה פעמים לצד או ממול או מתחת לשפה העברית, אלא אם כן למישהו יש כאן משהו לחדש לי שאני לא יודעת, ואני אשמח לשמוע על הדבר הזה. אני אזכיר בהקשר הזה שאתה אומר, חנוך, גם את המעמדות שהודפסו בשפת הלדינו, שהייתה שפת הדיבור של גולי ספרד. אז זה גם כן יש לנו את העניין הזה. אני רוצה עכשיו להביא לנו איזושהי טעימה קטנה של הבן איש חי, גם כן כפייטן. הוא לא רק היה, אמרנו כבר, הוא לא רק היה איש הלכה, ומקובל, ואיש תפילה, וגם לא רק מנהיג ציבור, הוא גם חיבר פיוטים, וחשבתי להביא את הפיוט הזה, הסתכלתי בהקלטות הנהדרות שיש באתר התפילה והפיוט, ואם אתם לא מכירים, אני מאוד מאוד ממליצה להכיר ולהסתכל על האתר הזה, וכשהסתכלתי על הפיוטים השונים, אמרתי, הנה, אנחנו עכשיו נמצאים על סיפה של פרשת עקב, ופרשת עקב, מונה לנו את הארץ היפה, את ארץ חמדה טובה וברכה, שהקדוש ברוך הוא מביא אותנו אליה. אני אקריא לכם כמה פסוקים מתוך פרק ח', כי השם אלוהיך מביאך אל ארץ טובה, ארץ נחלי מים, עיינות ותאומות יוצאים בביקה ובהר, ארץ חיטה ושעורה וגפן ותאנה ורימון, ארץ זית שמן ודבש, וכן, וזה ממשיך, ואכלתה וסבתה וברכתה את אדוני אלוהיך על הארץ הטובה אשר נתן לך. שזה כמובן גם הבסיס לפי חז"ל במסכת ברכות לברכת המזון, ואנחנו נעריך בעניין הזה מי שיצטרף אלינו בשיעור ביום שישי הקרוב. אני אכתוב לכם רק בצ'אט את הדף בפייסבוק, אם אתם תרצו להיכנס, יש שם את הפרטים על כל השיעורים. בכל אופן, הבן איש חי חיבר שיר אהבה וכיסופים וגעגוע לארץ ישראל, וקוראים לפיוט הזה אל ארץ חמדה טובה. הפיוט הזה בנוי באקרוסטיכון של א' ב', מא' עד ו'. להבדיל מפייטנים אחרים, הבן איש חי לא נהג להכניס את השם שלו, לא נהג להכניס את האותיות הראשונות של שמו, אלא הוא הולך כאן לפי א' ב'. ורציתי לבקש ממך, אורית, אם את מוכנה בבקשה להשמיע לנו את הפיוט הזה, והוא ייקח אותנו די קרוב לסוף המפגש שלנו היום. בפעם הבאה נמשיך לראות מה קרה בעקבות השינויים הדרמטיים במודרנה, חשבתי שהיום נספיק, אבל כנראה שלא, ונהגר לגולדן המדינה, לארצות הברית, ששם הקהילות הראשונות היו קהילות ספרדיות, ואחר כך הגיעו קהילות בעיקר גרמניות, ואז הגיעה הגירה מאוד גדולה ממזרח אירופה, ונראה מה אנחנו נוכל להגיד על עולם התפילה היהודי האמריקאי, או אולי נגיד הצפון אמריקאי, אבל זה נעשה כבר בשבוע הבא.